גם בעניין הזה נמצא איתנו דוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת לכלכלה, לשעבר הכלכלן הראשי באוצר. שלום דוקטור שראל. אז ראינו, השכר הממוצע יורד, הכל כל כך מתייקר. נכון בעיניך שבדיון החירום הכלכלי הראשון אצל ראש הממשלה מדברים על הקפאה של מחירי החשמל, הארנונה והמים? אינפלציה זאת בעיה קשה, והיא פוגעת בכל משקי הבית, בכל העשירונים. ואינפלציה זה לא טוב, וצריך לעצור את האינפלציה. אבל כשמדברים על מחוללי אינפלציה, שזה מחירי החשמל, זה פשוט לא נכון. ולא רק שזה לא נכון, זה עלול גם להוביל למדיניות לא נכונה. כי תראה, שם בדיון, למשל, אומרים, הרציונל בהקפאה של מחיר החשמל היא שכשהחשמל מטפס בצורה משמעותית, אז גם כל המוצרים שמשתמשים בחשמל כדי לייצר אותם מתייקרים, ולכן זה יהיה הכי חכם אם נקפיא את החשמל וככה גם את המחירים. כן, לא עובד בעיניך הטיעון הזה. כמו שחולה, יש לו שפעת ואז יש לו חום גבוה, ואז שוברים את מד החום כי לא רוצים לראות חום גבוה, ואומרים כשיש חום גבוה ורואים חום גבוה, בדרך כלל זה קוראים גם הרבה דברים גרועים אחרים, אז בואו לא נראה את החום הגבוה. Mm-hmm. זה בערך מה שקורה עם מחירי החשמל והמחירים האחרים שעולים. לאינפלציה יש שני מקורות. מקור אחד זה ביקושים מקומיים. ואנחנו ראינו את זה גם בניתוח של בנק ישראל. בנק ישראל טוען שליותר ויותר מהאינפלציה נגרמת בגלל הביקושים המקומיים. כלומר, לאנשים היה יותר מדי כסף פנוי, הם רצו וקנו, ואז האנשים שמוכרים לנו את המוצרים הרשו לעצמם לקחת מחיר יקר, כי פשוט היינו מוכנים לקנות בטירוף. גם בגלל שיש מחסור, זאת אומרת, יש מחסור בצד ההיצע, ואז יותר ויותר כסף רץ אחרי אותו מספר של מוצרים, אז המחיר עולה. רואים את זה בקניית מכוניות, בנסיעות לחוץ לארץ, בשהייה במסעדות, בקניית דירות. בהרבה מאוד דברים. תראה, אתה עומד בראש פורום קהלת, העמדות הכלכליות שלכם ידועות, הן מאוד ימניות וליברליות, והיה נראה הרבה פעמים בעבר ששר האוצר הנכנס סמוטריץ' מקורב אליכם. אתה מבין איך האיש, העמדות שלו דומות לשלכם, פתאום שוקל ברצינות לסבסד את החשמל? אני חושב שמה שאני שמעתי בחדשות זה שסמוטריץ' אמר שהחלטות התקבלו ואז תבוא הודעה לציבור. הוא לא התחייב להוריד את מחירי החשמל. אבל אם הוא יוריד את מחירי החשמל, אני רק אומר, זה לא רק שזה לא יפתור את הבעיה, אלא זה יחריף את הבעיה. אז מה כן אפשר לעשות כדי להקל על הישראלים? כי העובדה היא של האנשים לא פשוט. אנחנו רואים את ההתייקרות של הריבית מייקר את ההחזרים החודשיים של המשכנתאות, את השכר נשחק. לאנשים באמת קשה כאן ועכשיו. יש בעיה של אינפלציה, וצריך לעצור אותה, צריך לטפל בה. אף אחד לא מזלזל בבעיית האינפלציה. השאלה, מה מחולל את האינפלציה ואיך מטפלים בזה? אז מה שמחולל את האינפלציה זה שני דברים. אחד זה הביקושים המקומיים, כמו שאמרנו, שלאנשים היה כסף, אז הגדילו את הצריכה הפרטית, וזה גורם כמובן ללחצי אינפלציה. הדבר השני זה דברים שבכלל לא תלויים בנו ולא קשורים אלינו, המלחמה באוקראינה ומחירי הסחורות בעולם כתוצאה מהיציאה מהקורונה ובעיות בשרשראות האספקה. אז מה בכל זאת הממשלה הנכנסת יכולה לעשות כשהציבור מצפה? הרי את המלחמה באוקראינה לא נצליח לעצור. אז הכלי המרכזי לטיפול בלחצי אינפלציה זה המדיניות של בנק ישראל. העלאת הריבית. עכשיו, כן, אבל זה מעלה את ה... זה מייקר את החזר המשכנתאות, אבל אין ברירה. אם רוצים להעלות את ה... אם רוצים לטפל באינפלציה, צריך להעלות ריבית, ובין היתר זה מייקר את המשכנתאות. עכשיו, הממשלה, יש לה תפקיד, היא יכולה לעזור לבנק ישראל, או יכולה להפריע לו. אם הממשלה מחליטה להגדיל את הסבסוד הממשלתי על חשמל ודלק וארנונה ודברים אחרים, אז לא רק שהיא לא עוזרת לבנק ישראל, היא מפריעה לו. כי בעצם הגדלת הגירעון הממשלתי על ידי הסבסוד הנוסף הזה, תגרום להגדלה עוד יותר גדולה של הביקושים במשק. ומה עם צעדים כמו נקודות זיכוי להורים עובדים, וסבסוד של צהרונים, והגדלה של מענק העבודה, מס הכנסה שלילי, מה עם זה? את שואלת למה לא עושים את זה? אני שואלת אם נכון בעיניך לעשות את זה. הממשלה צריכה לשמור על משמעת תקציבית. שבמסגרת המשמעת התקציבית היא צריכה לנסות כמה שיותר לעזור לאנשים ולעזור בצורה נכונה גם מצד המיסים, כדי להגדיל את ההכנסה הפנויה של האנשים. וגם מצד הוצאות הממשלה צריכה לספק שירותים ציבוריים איכותיים וטובים וכו'. סבסוד של מוצרים בדרך כלל זה לא כלי נכון. סבסוד של מוצרים הוא מגיע גם לאנשים שלא צריכים את זה, הוא גם לא יעיל כי הוא מעוות את המחירים היחסים במשק, גורם להקצה לא נכונה. אין שום סיבה לסבסד מוצרים. היינו בסיפור הזה בשנות ה-70, וזה נגמר לא טוב. דוקטור... נגמר בעשור עבוד של בין אמצע שנות ה-70 לאמצע עשור ה-80. דוקטור מיכאל שראל, נשתדל, נקווה שהמדינה לא תחזור לשנות ה-70. ראש פורום קהלת לכלכלה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה.